בשעה טובה מתחילים פרק י"א. בפרקים הקודמים הסביר הרב שליהודי אומר רבא הרב יורם מיכאל אברג'ה זכו לטוב בתוך תורת אדוננו אדמור הזקן בעל התניא, שבפרקים הקודמים הסביר הרב שליהודי יש שתי נפשות, נפש אלוקית שממנה באים כל הדברים החיוביים ונפש הבהמית שממנה באים הדברים החיוניים, כגון אכילה ושתייה וענייני אישות, דברים שאדם חש את הגשמיות שלהם. ואדם צריך לדעת איך לנהל אותם בצורה נכונה. אומנם זקוקים אנו לגשמיות כדי לחיות, צריכים לאכול, צריכים להתפרנס וכולי, אבל אסור לשכוח מהמנהיג. המנהיג צריך להיות הנפש האלוקית. גם שאדם צריך לאכול, חי פי הנפש האלוקית. היא תקבע מה לאכול, איך לאכול, מתי לאכול, באיזה אופן לאכול. וזה המאוד שלא תשלוט עליו חילה וחס הנפש הבהמית שהיא די בעייתית. למה דומות שתי הנפשות? אז קודם כל, ראשית דברי הרב מבוססים על דברי רבנו הרי בעץ חיים שער נון. שם הרב כותב שכל אחד מישראל שתי נפשות, נפש אחד מצד הקדושה, ונפש אחת מצד הקליפה. נפש מצד הקדושה, שהיא נפש האלוקית, שהיא מתה את האדם לכיוון הטוב. לכיוונים מסוימים, היא מעוררת ליבו של האדם לעבודת השם, לדבקות בהשם, לקדושה ולמדרגות נאותות וראויות ליהודים. למעשה, הנפש האלוקית משקפת את המצב של האדם, איך היו רוצים למעלה בשמיים שהוא יראה. להחזיר אותה, להשיב אותה למצב ולכמות שהייתה קודם שירדה לעולם הזה ועוד יותר מזה. זה למעשה האידיאל של נפש האלוקית. לצד נפש הבהמית שיש לה תפקידים חשובים ועל כן יקראו לה ג' שמות. שם אחד נפש בהמית, נפש חיונית ונפש יסודית. הנפש היסודית, החיונית, הבהמית, למעשה שלושת השמות עונות על דבר אחד. חיונית למה? שעיקר חיות האדם בא ממנה. אכילה, שתייה, שינה. אדם בלא אכילה ושתייה לא יכול להתקיים. אדם בלא שינה לא יכול להתקיים. האומר נשבע שלא ישן שלושה ימים, מלכין אותו וישן מיד. למה? כי אי אפשר שלא לישון שלושה ימים. חס ושלום, אדם מגיע שלושה ימים בלי שינה, משתגע. שפדעת המיני בלשון הגמרא. אסור, זה סכנה. כי חייב לישון, כי זה צורך הגוף. עכשיו תשימו לב. גם צדיקים גמורים, בעלי מדרגה, בעלי עבודה, בעלי השגה רוחנית, בעלי רוח הקודש, בעלי קדושה, גם הם זקוקים לאכילה ושתייה ושינה ופרנסה. כי נפש הריונית משקפת את כל צורכי הגוף. אז לכאורה נשאל, אז מה ההבדל בין האכילה והשתייה והשינה שלנו, פשוטם כמונו, לבין אותם צדיקים גדולים, בעלי מדרגה, בעלי ראייה, בעלי רוח הקודש. הרי שתינו אוכלים, אנחנו אוכלים והם אוכלים, אז מה ההבדל? אם אנחנו היינו אוכלים, ואם היו כמו מלאכי השרת שלא אוכלים, אני רואה הבדל, אבל שתינו אוכלים. השאלה זה איך אוכלים. באיזה קדושה, באיזה כוונה, איזה ברכות. כוונת האכילה, המניע לדבר, וסוג הבירור והזיכור שזוכים על ידי זה. עבודת האכילה היא אחת העבודות הקשות שבמקדש, ואסור לאדם לזלזל בזה אפילו לא מעט, גם לא לרגע. וכאן יש הרבה הרבה סוד. זה גם הסיבה למה נקראת חיונית, שחיות האדם בא ממנה.
אבל יש לזכור שנפש היסודית, החיונית, היא מהווה כקרקע ובסיס לנפש האלוקית. ועד שאדם לא יברר ויזכך את החלקים המהותיים של הנפש הזאת, הוא לא ייגע ולא יפגע בשולי הקצה של הנפש האלוקית. ומי שלמד דברי התניא בעיון, למעשה דברי רבנו ארי, שם, שער כתבי הקודש, הוא יודע שאדם יכול לחיות 70-80 שנה בעולם, ולהצטייר כעובד השם גדול, ואחרי 70-80 שנה הוא יגלה שהוא לא נגע ולא פגע ב-80 שנה שהיה כאן, אפילו פעם אחת בנפש האלוקית. הוא לא רק לא פעל בה, לא השתמש בה, הוא לא נגע ולא פגע. הוא לא רק לא נגע ולא פגע, הוא אפילו לא עשה שריטה על הקיר של החומה מבחוץ. במצוות שלו זה היה גם הנפש הבהמית והכל. מה נפקא מינה? נפש הבהמית היא מושרשת בקליפה. אלא שיש חילוק בין נפשו של יהודי לנפש של כל אחד באומות העולם. קיימלן, אנחנו יודעים שיש 4 קליפות. להבדיל, הבאתי לכם דוגמה לפני שבוע, מי שנמצא איתנו בשיעור כל בוקר, שהתניא, הבאתי לחברים דוגמה, מחילה על המשל. תסתכלו מה שאני עושה. תדמיינו לכם, אתם רואים מה אני מחזיק? תדמיינו לכם, מחילה, שזה הנשמה. הנשמה עטופה במלבוש אחד רוחני, שעוטף אותה מכל הקצוות שלה. מכל החלקים, מכל הצדדים. המלבוש הזה נקרא חשמל. למה יש את המלבוש? מחוץ למלבוש נמצאת הקליפה. הקליפה אין לה מעצמה כלום. אין לה חיות מצד עצמה. אם רוצים שהיא רוצה לחיות, זה רק מה שהיא מצליחה לנוק מהקדושה. אז אם לא יהיה פרץ ולא יהיה איזה סדק, לא יהיה לה חיות. היא תמות. מחייבת, היא רוצה לחיות. אז היא מוצאת איפה יש סדק והיא נכנסת. ומשם היא יונקת. מה זה סדק? איזה פנייה, איזה אינטרס, איזה משהו, ואז היא יכולה להיכנס. אבל מי שיעשה 100% לשם שמיים, אפשר להיכנס. אז בואו תשימו עכשיו את הקבועית. הרעיון כמו בצל, ראיתם איך בצל בנוי? גלדי בצלים, אחד בתוך אחד, בתוך אחד, בתוך אחד. זה, מבפנים זה מהווה קליפה, מבחוץ זה פרי. הבנתם? אז הנה, זה הנשמה. עטופה, עטפת שלמה נקראת חשמל, זה המלבוש הרוחני. חוץ לחשמל הזה יש מעטפת נוספת, שכבה נוספת, שזה נקרא נוגה. חוץ לנוגה יש ג' קליפות הטמעות, שהענן גדול רוח שערה באש מתלקחת. ענן גדול רוח שערה באש מתלקחת, הם ג' קליפות טמעות, שאומות העולם יונקים את כוחם מאותם ג' קליפות. והם קליפות רעות מאוד, ואין בהם טוב כלל. וחס ושלום, חס ושלום, אסור שיהודי אף פעם יפול למקום האפל הזה. משלושת הקליפות האלו נמשכות לעולם ג' תאוות רעות. תאוות האכילה, תאוות נשים ותאוות כספים, תאוות הממון. שלושה תאוות רעות ואכזריות שעוכרות כל החלקה טובה בעבודת האיש היהודי ובעבודת השם יתברך. ובטח, בשגת האלוקות. אומות העולם יונקים את כוחם מג' קליפות הטמעות, והיינו שהנפש שלהם נמשכת מאותם ג' קליפות. לכן אף פעם אין מצב שגוי יעשה טובה ליהודי בלי אינטרס.
אף פעם אין מצב שגוי יעשה טובה, לא רק ליהודי, גם לגוי אחר. אם אין אינטרס, לא קיים אצל המושג טובה. קיים אצל שמולי ושמול לך. הוא יכול לעזור בגלל שיודע שמחר הוא יקבל כבוד, או בגלל שהוא בונה שבעתיד יהיה לך איזה פרויקט ענק, ואז אם יהיה קרוב אליך, אז הוא יקבל את הפרויקט. אבל אין דבר כזה שגוי יעשה טובה, בלי איזה אינטרס או טובת הנאה מסביב. לא קיים. לא כן יהודי, שבמבנה הנפש שלו, קיים המושג טוב להיטיב, שמטרת הטוב הוא להיטיב. עכשיו, בכל דבר יש 10 ספירות. 10 ספירות הם למעשה כלים, כלים נפלאים, לגלות את דבר השם בעולם, להמשיך את אלוהותו יתברך, את אהבתו ויראתו. 10 ספירות הם כוח עליון, כוח נפלא. ב10 ספירות נמשכים משם גם 4 יסודות. 4 יסודות של העולם, של הבריאה, אש, רוח, מים ואפר. ומאש ורוח, מים ואפר, נמשכות כל מיני מידות. אז נמצא מידות רעות שבנפש הבהמית נמשכות. מושבי בתניה, פרק א'. אז כנגד תת ספירות, בוא אני אתן לכם את זה מבפנים. ותעקבו אחריי, תרוויחו. אז ממנה, אז עוד פעם, אז אני מסכם, לכל אחד מישראל יש שתי נפשות, נפש אחד מצד הקדושה, וזה נפש האלוקית, שאנחנו תכף נגיע אליה, ונפש אחד מצד הקליפה. הנפש הזו שמצד הקליפה וסתרה אחרה, למה קליפה וסתרה אחרה? קליפה זה מצד הרע דנוגה, וסתרה אחרה זה הכינוי לגימל קליפות התנועות, שזה יותר קשה. והיא הנפש הזאת מתלבשת בדם האדם להחיות הגוף, כי דכתיב כי נפש הבשר בדם היא. חיות האדם, שהגוף חי על ידיה. וממנה, מי זה ממנה? מהנפש הזאת היסודית, הבהמית, שבאה מקליפת נוגה. כלומר, ממנה זה כינוי על הקליפה, וממנה, מקליפת נוגה, לא מהנפש. ממנה זה לא חוזר על הנפש, ממנה זה חוזר לקליפת נוגה. באות כל מידות רעות מארבע יסודות רעים שבה. נטיות רעות שקיימות בטבע של כל אדם. דהיינו, כעס וגאווה מיסוד האש, שנקבע למעלה. תאוות התענוגים מיסוד המים. מים שורש כל התאוות. מצמיחים כל טובה. כי המים מצמיחים כל מיני תענוג. לכן מי שבא מיסוד המים, הוא בעל תאווה גדול. לכן ניכר העבודה שלו זה לזכך את התאווה שלו. תאווה זה סוג של צורך. אם אדם זוכה להסב את כל התאווה שלו לקרבת השם, לדבקות בהשם, הוא ירוויח. דוגמה שאנחנו הרבה פעמים מביאים, זה אדמו"ר מפיאסצנה. אדמו"ר מפיאסצנה כותב, אם תקרא למשל את יסוד האש, בא ממנו הרבה חום טבעי, הרבה התלהבות, הרבה ברין, מרץ, חשק. מי שפורק את המרץ והחום וההתלהבות והאש של אהבת השם, בלימוד תורה ותפילה, היא נפלא מאוד. כל יתר היממה אחר כך תראות אדם שלב מאוד, שמח, רגוע, מבסוט. אבל כשאדם לא פורק את
מרץ בעבודת השם. לא מגלה שום התלהבות בלימוד תורה ותפילה וכו'. תודה רבה. אז תראה שהוא בקלות יבוא לידי כעס. מה זה כעס? זה גם חום, זה גם אש. וזה הקצה השני. מי שלא יודע לפרוק את החום, אז החום יתפרק מאליו. ותאבת תענוגים מסוד המים, כי המים מסבירים כל מיני תענוג. בוללות וליצנות והתפארות ודברים בטלים מסוד הרוח. דברים שאין בהם ממש, ריקים מכל תוכן. כמו רוח, הדבר שאין בה ממשות. אף אחד לא יכול להחזיק רוח ביד. ככה יסוד הרוח של הנפש מצד הקליפה, מוקם הדברים חסרי תוחלת, דברים ריקנים. והעצלות והעצבות מיסוד האפר. עכשיו בוא נפרק את זה. כעס זה כנגד ספירת החוכמה דקליפה. גאווה כנגד בינה דקליפה. תאוות תענוגים זה דעת דקליפה. דעת דקליפה. שורש כל התאוות. ועוללות זה חסד דקליפה. ליצנות זה גבורה דקליפה. התפארות זה תפארת דקליפה. דברים בתהילים נצר דקליפה. עצלות זה עוד דקליפה. דבה. עוד את ידבה. תינו לכבדות גדולה. והעצבות מיסוד האפר זה יסוד דקליפה. לכן אומר מרן החידה הקדוש זכות ההגן עלינו. עצב מזריע זרע. אדם עצוב. מתאמין אותו בזרע, בקרי חס ושלום, כי אסור ליפול לעצבות לעולם. גם אדם תמה שלא שומר ברית קודש, שלא שומר ענייני קדושה, תראה אצלו סימן תמיד תראה עצבות, תמיד תראה רוח נחייה, כי זה לא טוב להיות שם. אבל תשימו לב, אחרי שיש שתי צפירות בקליפה, חוכמה, בינה, דעת, חסד, גבורה, תפארת, נצחות, יסוד, מהי ספירת המלכות? וגם מידות טובות שבטבע כל ישראל בתולדותם, כמו רחמנות, גמילות, חסדים באות ממנה, גם מידות טובות בנפש הבהמית של יהודי, יש חלק נוסף של אלוקות, שזה מצד הנפש בהמית עצמה, שאין לנפש של גוי. זה אחד ההבדלים המהותיים בנפש יהודי לנפש של גוי, שנפש של גוי אין בה שום טוב מצד עצמה כלל. בנפש של יהודי מצד הנפש עצמה ישנם כמה תכונות טובות, כגון דוגמה שתכונות מאוד טובות שיש בנפש של בהמית של יהודי מצד עצמה. ג' סימנים באומה זו, רחמנים, בישנים וגומלי חסדים. יהודי גם שלעת אתה, הוא לא קרוב ליהדות, עוד לא מניח תפילין, אולי לא שומר שבת, אולי גם לא כיפור, ואפילו אולי עוד לא אוכל כשר, ולא כלום. תגיד לו צדקה? בטח. תגיד לו חסד? בטח. מה השאלה בכלל? יראה מישהו נעצר בצד הכביש, הוא הראשון שיעצור ויגיש עזרה ויעזור לו ויחליף גגע ויסעדה לו, יפתח פרק מנוע, זה הכל. יראה מישהו במצוקה, הוא יעמוד לו. למה? חסד, רחמנות, בושת פנים, גומלי חסדים. אז מה אנחנו רואים כאן? סוד עמוק, סוד עמוק מאוד מאוד, שבנפש הבהמית של יהודים מצד עצמה יש גם נטיות טובות. מה שאין כן אצל גוי, שנטיות הטובות לא קיימות. כלומר אצל יהודי תת ספירות הם קליפה, אבל הספירה העשירית המלכות היא קדושה. זה נקרא אור וחושך משלים שמי ערבוביה.
אצל גוי אין קדושה כלל, הכל קליפה. כלומר, יכול להיות שאדם כל חייו כאן קיים מצוות, גמילות חסדים ורחמנות ומטיב עם אנשים, אבל זה בכלל לא הגיע מנפש אלוקית. פשטייסט, הבנתם? אלא זה הגיע מנפש הבהמית. וכן רק אחרי שאדם מברר את חלקיה של נפש הבהמית, יוכל להיכנס בתוך שערי עבודה. בזמנו שלמדנו את פרק א' בעומק, הדברים התבררו על פי המבואר ברבנו בחיים שענון, שנפש הבהמית עצמה היסודית, יש בה ארבע חלקים. כמו בניין עם ארבע קומות. נפש יסודית הדוממת, מי שכותב כדאי לכתוב את זה. דוממת. מעליה נפש יסודית הצומחת. מעליה נפש יסודית החיה. מעליה המשכלת, מדברת. כל אחת מן יש כמה כינויים, כמה שמות, אבל לא בלבל אתכם. הדוממת. היא כוללת בתוכה את כל מאורעות העבר, המשקעים שאדם חווה, הצלחות וכישלונות, רגעים יפים לצד רגעים קשים, רגעים מתוקים לצד רגעים מרים, שעות יפות לצד שעות קשות, וכן זה הדרך. שאדם בשלב מסוים בחיים צריך לדעת להיכנס בחלק הזה ולברר ולתקן אותו. ברוכים הבאים. לברר ולתקן אותו. ואדם שמתקן אותו, הוא יבחר שיפתחו לו הרבה הרבה שערי שמיים. ולא כדאי לאדם לבזבז את הזמן כאן מבלי לסדר את אותו חלק. החלק הזה, אחרי שעוברים את המחסום הזה, נפתחים המון המון שערי שמיים. חלק מהחברים, כל מי שיש כיסא פנוי לידו, שיכנס פנימה, שיאפשר לאורחים שנכנסים, מקום לשבת. בפרט בשתי הקצוות, שיש שלוש מקומות, אפשר למלא את הכיסא הראשון, לפנות אותו, שאורחים שיבואו יוכלו לשבת. ברוכים תהיו. זה נדמה כמו חדר המכונות. מי שהולך לבית רפואה, תמיד קומה ראשונה זה קומה טכנית. כי יש תולחת עצמו מעלית אחד, האחד שלהם זה שתיים למעשה. אם תעלה ברגל, אתה תעלה שתי קומות, אתה לא תעלה קומה אחת. למה? יש קומה טכנית. תלך שם תראה דלת, שלט אדום כזה, כניסה לעובדים בלבד. כניסה לזרים אסורה. מה יש שם? נכון עוד. אדם אחד צריך חמצן, נראה לך האחות עושה ניסים ונפלאות, מוציאה חמצן מהקיר? מה פתאום? אלא מה, שיש צנרת שעוברת מהקומה הטכנית, ומגיעה לשם, וכן זה הדרך. חד חשמל, וכן כל ההספקה של בית הרפואה, מאיפה זה מגיע? מהקומה הטכנית. זו קומה מאוד חיונית, מאוד נחוצה, מאוד חשובה. בשביל זה, מה צריך לעשות? צריך לראות איך אנחנו מנצלים את הזמן. כעת תשימו לב, כשאדם מתחיל לתקן את החלק הזה, אז יכול להיות שבהתחלה הוא יחווה במחילה להתבטאות, אבל סירחון עמוק. אם תיקח חבית מלאה גדולים, גם שהיא יבש, תרתיח אותה, באופן טבעי יצוף כל הזבל, יש סירחון גדול. אבל אחרי שתוציא אותו, זה קל מאוד. אבל זה לא עושים לבד, זה רק ליווי צמוד, צמוד, צמוד שבא הראייה. בהשגה ונקי נקי, עם הרבה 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 הקדמה של עבודת נפש וידיעת התורה הנכון, וצריך לעשות. זה חלק מהעניין של תשובה שלמה. תמיד הרגילה בעליו השלום, מופת הדור ביורם יחי זכרו אותו לומר, תשובה היינו מהירה, שלמה היינו מאהבה. שלמה הכוונה שאין אחריה שום דופי, אין אחריה שום עודף, אין אחריה שום מותרות. כל מה שיעשה,
יקודש קודשים להשם יתברך. עכשיו, אחרי זה, אחרי שאדם זכה בפעל רבות ותיקן את נפשו הבהמית, היסודית, הדוממת, פתאום הוא רואה שהתחילו להיפתח לו הרבה הרבה שערים. פתאום משחרר המון המון תקיעות מהעבר. פתאום מרגיש, וואו, חוכמה, שכל טוב, רוחב לב, ריכוז, דעת בהירה, ראש ישר. מה שלוקח שעתיים, אתה לוקח שלוש דקות. שלוקח שבועיים, לוקח שעתיים. מתחילים לרוץ. כמו להבדיל אחד, נוסע באופניים, ואחד במרצדס, ששמו 30. איפה תנאים יותר טובים? אפילו תשים חשמליות, נגיע 40 קמ"ש, אתה עושה 300 קמ"ש. ולא סופר אותו, לא רואה אותו בכלל. זה רץ, כולו מזיע, וזה יושב בסלון שלו, בספה. נהג בתוך ספינה. ככה זה. לכן חלק מהמהות של העבודה של תשובה בסלב מסוים זה לתכנן את המהלך איך מצחצחים כל עורביו וכל שביב שפגם בנפש. מאז יש נפש יסודית הצומחת. שם הוא שורש כל המידות הטובות והרעות. אין לאו דאורייתא להיות קמצן ואין מצוות עשה דאורייתא להיות פזרן. אין איסור דאורייתא להיות כעסן. כעס היא איסור על דרך המוסר. אין לאו ותרי"ג מצוות בשסלבין שיקרא לו לא לכעוס. אין דבר כזה. זה על דרך המוסר. אין מצוות עשה דאורייתא להיות בשלווה. המידות הטובות והרעות הן לא מצווה או עבירה, אבל הם הבסיס לקיום כל תרי"ג מצוות. אחרי שאדם זוכה לברר ולזכך את המידות, הרי זה עצמו בסיס גדול לקנייני תורה. ואחרי השלב הזה, אז בנפש יסודית הצומחת אמרנו מושרשים כל המידות הטובות והרעות. אחרי זה עולים לקומה גבוהה יותר. נפש יסודית החיה, שהמהות שלה זה כבר הרבה יותר גבוה. שם סוג העבודה הוא כבר נהיה העבודה של בני אליה. הרבה יותר, למה? שם בחיה, מקומה השלישית של הנפש, שם מושרשים כל תרי"ג מצוות. רמ"ח מצוות עשה ברמ"ח איברים, שסה לא תעשה בשסה גידים. שם מושרשים גם 70 כוחות שבנפש, שמעת עליהם הרמב״ם בשמונה פרקים, רבנו הארי בעץ חיים שענון, הגר"א לספר איוב, רבי חסידי אליהו מווילנה ספר הברית ועוד. גם שם צריך לא מעט עבודה. ואז, אחרי שלושת החלקים, אנחנו עושים לב, כל זה אנחנו עדיין בבהמית. עולים מנפש השכלית. השכלית זה לא האלוקית, זה הבהמית, אבל זה האלוקית של הבהמית. כאילו כמו שניקח ראש באיברים, זה הראש, זה ההיגיון הנפשי, אבל של הבהמית עדיין. בעבר בשיעור התניא, הארכנו בזה הרבה הרבה נקודות, ואין זה המקום כעת. אחר כך מעבר לזה, אדם מתחיל להיכנס לעולמה של הנפש האלוקית. כלומר, מה יוצא לנו מכאן? יוצא לנו שנפש יסודית עצמה היא מחולקת להרבה הרבה חלקים והרבה עניינים גדולים, וכל אחד צריך לדעת איך הוא פועל רבות לזכך אותה. אז הנפש יסודית יש לה תפקיד חשוב, להחיות את הגוף. אדם שלא יאכל ואשתה יאכל להתקיים. מה אדם בלי פרנסה יכול להתקיים? אדם בלי שינה יכול להתקיים?
חייב. חייב אכילה ושתייה ואישה ופרנסה וכל ענייני הגוף. אבל באיזה כוונה תורה, איזה לשם שמיים, באיזה קדושה תהיה האכילה, מתי תאכל ומתי לא תאכל. תארו לעצמכם, חברת מרצדס יצרה אוטו משהו נדיר, מרצדס 700 יקרא לו, איזה מנוע, איזה ככה יופי, רק באמת ממש בלי כוונה, באונס גמור, אונס, שיכול להתקין מערכת היגוי לרכב. אין הגה. אבל אתה יודע איזה מזגן יש? יש 10 מחשבים על האוטו הזה. לא מחשב אחד, 10 מחשבים. אתה מדבר איתו והוא זז, אתה מדבר מה שאתה רוצה. רק אין הגה. אני לא מאמין שאדם אחד נורמלי על האוטו הזה. שמע, האוטו הזה $1,000,000. $1,000,000, אתה מוכן למות ב$1,000,000? אף אחד בעולם נורמלי לא יודע מה. אבל תשמע, זה מרצדס 700, זה לא 630, זה 800, זה 1,000. אנחנו רואים את היהודים, זה לא ג'יהאד, על הוא הכברה. למה? כי לא עולים על אותו בלי הגה. הלב של יהודי זה מרצדס, המוח זה ההגה. אסור לאפשר לבהמית לשלוט. ההגה חייב לנבט את הספינה. יש מעלה לרכב. הגה בלי רכב, מה נעשה בו? כמו של הגן, פיפ. מה נעשה איתו? רכב בלי הגה, סכנת נפשות. רכב עם הגה, מצוין. אז אם יש לנו הגה טוב, הוא ינווט את הספינה למקום הנכון. מהמקום הנכון, כבר הישועה שלנו קרובה. אז כאן זכינו להתחיל להיכנס למושג נפש אלוקית ונפש בהמית. עוד הסביר הרב שיש מדרגה של צדיק גמור, והוא נקרא גם צדיק וטוב לו. והוא צדיק שכל מה שיש לו זה רק טוב. את הרע שהוא נולד איתו, הוא הצליח לעקור מהשורש. במקום שהרע היה שם, נוצר חלל, דהיינו מקום ריק. כמו שאמר דוד המלך, וליבי חלל בקרבי. הגמרא אומרת שהרוגו דוד המלך לסערה בתענית. דוד המלך היה מתמיד עצום, לא פסיק פום מגרסה, למעולם לא ביטל חצות. לפי דברי הזוהר, משפטים קובזיין, נקרא בדיחא דמלכא, המשמח את השם יתברך כל פעם. כן, יצא שדוד המלך גדל במצב כזה שלא שולט בו הרע כלל. והרי בכל אדם יש רע, אז אין מחלוקת. לכל אדם יש איזה בחינות מסוימות. אומר הרב דסלר, שהרע שבאדם, סיבה להישאר כאן בעולם הזה, כדי לתקן אותו. אצלנו אומרים מי שמושלם, הוא אף מהר למחלקות הבאות. צריכים להישאר כאן עוד הרבה שנים. אז אמרת, נלא עליך המלאכה לגמור, ויתה בן חורין וניבדת לי ממנה. כלומר שהרע שבאדם, סיבה להישאר כאן, תקן אותו, אבל הצדיק עבד על עצמו באופן כזה שלא רק שהוא תיקן את הרע, אלא הוא הגיע למצב שהפך את כל הרע שבו לטוב. לכן הוא נקרא צדיק וטוב לו, שאפילו הרע שבו נעבר לטוב. כמו שכתוב, ברצות אדוני דרכי איש, גם אויביו יש למיתו. לפי האויב הגדול, שהוא יצר הרע. תראו מה משה רבנו עלה למרום. מי תידד איתו? כולם, אפילו מלאך המוות, אפילו זה. או מי שרגיל בשס, בנגלה של תורה, אמר רבי ישמעאל, שואל הדברים, שר לי סורי אל שר הפנים, אמר זה, שר לי ככה, שר לי זה. יום מלאכים גלים להם, שהוא יסודות מקצוע שלהם, למה? כולם היו מתיידדים איתם.
כי יהודי ששולט על רוחו מלמטה ומקדש את עצמו ולא מאפשר אף פעם ליצר הרע לנצח, הוא אדם קדוש שכל העליונים נכפפים מלפניו, יראים וחרדים ושרים למשמעתו. זה האיש מרעיש הארץ, מרגיז ממלכות, מושל ברוחו מלוכד עיר. ויש צדיק שאינו גמור, הוא נקרא צדיק ורע לו, הוא באמת צדיק, הוא לא חוטא אפילו בירור, אבל עדיין לא סילק את הרע, עדיין לא סילק את הרע. אם הוא לא יעמוד כל היום על המשמר, יכול להיכשל. מה שאין כן צדיק גמור, הוא לעולם לא ייכשל. כמו שכתוב, לא יונה לצדיק כל אבן. שם תוספות, כותב, ככה למדתי מה הבעל הבא שלו. אה, מובית, לא ראיתי שם. לא יונה לצדיק כל אבן, מהשאין לעזמין את טעויות. כתוב תוספות הראש, בחולין היי, דיבור המתחיל, צדיקים עצמם. אומר בשער בנותם, דווקא במילת הדעה אכילה אין הקדוש בו מביא את הקהל לידם. גנאי לצדיקים שאוכלים דבר איסור, תכתיב לו יונה לצדיק כל אבן. גימטריה כל אבן זה אוכל טמא. כלומר, אם יש בעיה של האוכל, מה שאני דוגו שיבוא לשליח ויגיד לו שלא יאכל מהאוכל הזה. איש צדיק, שקדוש ברוך הוא אף פעם לזמן לו תקלה, כי כולו טוב. אבל צדיק שאינו גמור, למרות שהוא מאוד נזהר, הוא חייב להיות תמיד על המשמר. אם הוא פספס רגע אחד, הוא יכול לקבל חבטה, כיוון שעדיין יש בו רע, כמעלה של הרע שבו, שהוא כפוף ליצר הטוב שלו. כלומר, הרע עדיין קיים בו, אבל לעולם הוא לא גובר עליו, ולכן הוא נקרא גם צדיק ורע לו. עצם זה שהרע עדיין נמצא בקרבו, זה מצב מסוכן. כיוון שהוא לא יודע מתי תהיה הזדמנות לרע להתקיף אותו. לכן כל עוד שאדם לא עקר אותו מהשורש, הוא עדיין בבית הספק. אומרת הגמרא, למה תביט בוגדים תחריש בבלה רשע צדיק ממנו? ברכות זין, וכי רשע בולע צדיק, והקיטים אדומה להזמין בידו, וכתיב לו יונה לצדיק כל אבן, אלא צדיק ממנו בולע, צדיק גמור אינו בולע. הסיבה היא כי אין לו במה לאחוז, צדיק גמור הוא חלק, על קיר חלק אי אפשר לטפס. כלומר, זה שאיפה שצריכה להיות בקרבנו, להיות חלק, נקי. זה העבודה, כוונה שהנפש חלקה. אחרי שאדם מתקן את נפש היסודית לאורכה או לרוחבה, עד אפשר לפתוח את היציעים של נפש האלוקית. ואז אפשר לבוא בשערי השגה, בשערי קדושה, בשערי מדרגה. זה עבודה לא של יום ולא של 10 שנים. אלא אז היא בולה בתרעיתה. עד הכף האחרונה של האדמה ששמים על אדם בבור אחרי ארכות ימים. שמים את האדם בקבר, שימה של בלטות, אז שמים בטון, שמים של האדמה, יש כף עד שהיא גבעה כזאת. עד הכף האחרונה של הגבעה, לפי שתוקים את ה... עושים את השלט. עד אז. עד אז יצר עוד מקנן בפנים, מקרסם. אחרי שכולם הלכו מהזה, נגמר ההצגה, אלא גם אני הולך. עד אז הוא לא הולך. שומעים מספדים והוא מקשיב. גם מספדים אמרה, ראית מה אומרים עליך, ראית, ראית. שגם שם נעשה לפי אותו בגאווה, בגסות רוח. סתם דוד המלך אמר, ואנוכי תולעת ולא איש. חרפת אדם מזוים. מבזה עצמו, מבטל עצמו, זה מפתח של הכל. זה לא עבודה של יום, לא של 10 שנים, אז יבוא לבד ראיתם. כמו שאמרו חזר,
על בעבוד, אל תאמין בעצמך עד ימותך. בראשם משבת פרק א', ולחגים אליו, מורביל איזה מעשה בחסיד שאחד שיושב ושני, אל תאמין בעצמך עד ימזיקנותך. כגון אני, אני חושב בעצמו שלא יש לו ביוצר, פני שאין זה כן. יום אחד בא הרוח ונעשית לפניו, כי אישה יפה מאוד. אמרה לפניו, התחיל טובה. אגב, היא התחרד במחתו, אמרה לו, אל תסתער בי, רוח אני. לא נכשלת באישה. רק כשתבין שאפילו רוח אחת, אתה לא יכול לנצל, לנצח. לכן לך להשווה עצמך לחבריך. תגור עצמם לפני כמותם, אל תאמין בעצמך עד ימותך. כי אפילו בן, בימי הזקנה, אין אדם בדרך ממכשול ליצר. כי כשאדם מתמודד, הוא צריך לדעת שהוא לא יכול לנצח את היצר. אלמלא שהקדוש ברוך הוא עוזר לו, אין יכול לו. כמו בסוכה נ"ב, שמעון בן לקיש אומר, יצריך שאדם יתגבר בכל יום, כשל אמיתו, שנאמר, סופר השעה צדיק מכשל אמיתו. ימי הקדוש ברוך הוא עוזר לו, נכון, שנאמר, לא יזמין בידו, להרשין משבתו. כלומר, מה למדנו מהשיעור של היום? קודם כל, עברנו חזרה על סריקה קטנה, על מבני נפש הבהמית, בעלה האלוקית. והסברנו למה צריך להשליט את הנפש האלוקית על הבהמית. שזו לא עבודה של יום, זה עבודה של חיים. ושאדם עושה את זה מלמטה, מסיים בידו מלמעלה לסדר את כל העניינים. פתאום הדברים נעשים מעליהם, לבד, לבד, הכל נוסע לבד. כשאדם מתאמץ בתיקון נפשו נכון, באופן הנכון, השתבח שמו כל ייפתח. הן על ידי לימוד תורה לשמה, תפילה בדבקות, לזכור שתכלית התורה, להביא דבקות אמיתית בהשם. אלמלא כן, אז אין שום עניין. קדושה, רוח טהרה, כוונת תורה לשם שמיים. אתה עוזר לזולת, תשים לב שהעזרה תבוא, לא מצד נפש בהמית, אלא מצד נפש אלוקית. הרצון להיטיב לתכלית הטוב. זכות נזכה ונחיה, נראה שטובה וברכה. היום יום שרבי יונתן מעוזיאל, מסוגל לזיווגים. אשרי מי שזוכה, הצטרף איתנו. שור ברכה וזיווגים בשעת רצון, לא, לבנים היקרים, לבנות היקרות, כל אחד בשעת רצון והצלחה, אמן, כן יהי רצון. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.